כשאני לוקח תמיד בראש שלי, רבותיי, את שני הצדיקים הללו, יוסף ודוד, זו היד, יוסף, דוד, יד, זה היד החזקה. אלה שני אנשים, רבותיי, שכל ימיהם היו נרדפים. אתם יודעים, נרדפים. דוד המלך היה נרדף, יוסף היה נרדף. דוד התבזה על ידי אחיו, יוסף התבזה על ידי אחיו. אתם יודעים שדוד המלך בחיים שלו לא אכל בתור ילד, עד שימליכו אותו הוא לא אכל בחיים עם אבא שלו ואחיו, אביו ואחיו, ואבא שלו זה היה מישהו קטן שכביכול בז לך. אבא שלו זה היה גדול הדור. הגמרא אומרת, אישה יביא דוד נכנס באוכלוסה ויוצא באוכלוסה. אתם יודעים מה זה? נכנס לשיעור תורה לא פחות מאוכלוסה, 60 ריבו, 600 אלף איש בשיעור. אנשים אומרים, היום היה בשיעור על 1,000 איש, 2,000 איש, וואו. בכדורגל, להבדיל, אין דבר כזה. 600 אלף איש. דוד המלך, אבא שלו, ישי, זה אחד מהאנשים שמתו בלי חטא, לא חטא מעולם. אתם יודעים מה זה אבא כזה שאומר לבן שלו, תשמע, אתה ממזר, אתה לא אוכל איתנו. הוא בחיים לא אוכל עם האחים שלו, הוא בחוץ, והם בבית אוכלים. מוזר ראיתי לאחי ונוכרי לבני אמי. הוא יושב בחוץ עם הצאן, הוא אוכל שם על יד הכבשים. היה לו שינוי במלוכה שלו, ואני שואל, האם דוד השתנה? בואו תראו מה שכתוב פה. תגידו לי אם זה אנושי. ותבינו מה זה בן אדם שדבוק בבורא יתברך, דבוק בתורה. אנשים בלבלים את המוח. יש בעולם, רבותיי, משהו שיכול לחנך אדם ברמות כאלה, תגידו לי, מה שהספר הזה עושה בעולם. זה ספר תולדות אדם. מעט אור מגרש הרבה חושך. אנחנו פה עושים את הדלקת האור הגדולה בעולם. לגרש את כל החושך הזה. חושך לא מגרשים עם הקלות, מגרשים עם אור. וזה האור של התורה שלנו. תראו איזה יופי איך יוסף נראה. תראו את דוד המלך. תראו את משה רבנו. תראו את האבות הקדושים. תראו את האימהות. תראו כל האורך הדרך, השבטים ומטה, משם ועד 70 זקנים, וכל דור ודורשיו, גדולי עולם. איזה יופי. נדבק בדרך היפה הזאת. העולם יהיה בעזרנו, נזכה לגאולה שלמה. ובזה אני מסיים, רבותיי, מוצאי שבת הקרוב, בעזרת השם יתברך, המסיבה הגדולה, שאני מחכה לראות שם כל אחד ואחד מהיושבים כאן, ללא יוצא מן הכלל. לא רק אתכם, את החברים שלכם, את בני משפחותיכם, אחים, אחיות, חברים, אישה תביא את חברותיה, רבותיי, שעזרת נשים, זה, אני אומר לכם, זה לילה באמת נפלא ומיוחד ביותר. ומהלילה הזה של מסיבת חנוכה שלנו, מסיבות האלה, רבותיי, תדעו לכם, יצאו מלא בעלי תשובה רק מהלילה הזה. מוצאי שבת, 7:30 נפתחים השערים, אנשים פשוט חזרו בתשובה מהלילה הזה. הנה, יורם גרחי, השם ישמור אותו, שאתם מכירים אותו, אם הוא לא הגיע, השם ייתן לו רפואה שלמה. הבת שלו הייתה רחוקה. היא באה למסיבת חנוכה אחת, היא חזרה בתשובה. מסיבת חנוכה אחת, היא ובעלה חזרו בתשובה. אתם מבינים על מה אני מדבר? לא על מה אני מדבר, על מה התורה מדברת. אתם יודעים על איזה עוצמות התורה מדברת איתנו, של תעצומות נפש, לאן אדם יכול להגיע?